לפזר את ההפגנה, לפזר את ההפגנה. לפזר את ההפגנה. כן, אחי, מה אתה עומד מאחור? אני צריך לראות אותך בפייסבוק אחר. זה מהאלה. לפזר את ההפגנה. היה פה דרמה. היה פה דרמה. מה זה המעדף הזה? מה? בוא, תביא איזה בעיה. רואים טוב. בוא, ארזו, תביא שף אינגליש. תפתח שף היה פה אינגליש. דרמה. יאללה, ערב! תפתח כזה, ניסים. נו! למה אתה לא קורא לזה גסטרונום? בוא חלק, תתחיל איתך. מצטיין מטבח, בבקשה, כן, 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 נקניקייה. הלאה, גם בנות רואים פה, אני רואה. גם בנות יש פה באזור, אה? הנה עוד בנות. זה מה שקורה, שרוצים לעשות לבנים מדיעה. תראה מה קורה, שלבנים לא רוצים לעשות מדיעה. תראה. ביי ביי.